צבע אדום, צבע אדום. קדימה, קדימה. שלום, שמי אורן אדיקה, מומחים להתנהגות. היום אנחנו נדבר על איך ללמד כלב להגיע למקום הבטוח, לממ"ד או למחסה, בצורה פשוטה מאוד. אוקיי. כלבים מרגישים אותנו, כלבים רואים שאנחנו במצב של מצוקה, במצב של חרדה, אנחנו מנסים לברוח, אז הם מזהים את זה ונכנסים למצב הזה. חשוב מאוד להיות רגועים, לבצע את התרגיל ללא האזעקה ואחר כך לבצע אותו עם האזעקה בצורה פשוטה. אני מציג לכלב מזון, מלווה אותו למקום הבטוח, נותן לו להישאר שם, חוזרים על הפעולה גם בשעות הבוקר, גם בשעות הערב, ואחר כך כלב לומד להגיע למקום הבטוח שהוא שומע את האזעקה. צבע אדום, צבע אדום. זה טוב לנו, זה טוב לכלבים. תשמרו על עצמכם שם בדרום, תשמרו על עצמכם בצפון, בכל מקום שיש אזעקות. מומלץ להתאמן בכל הארץ.